לילה טוב לכולם, יום שני 10 בלילה. היום יש לנו תוכנית מיוחדת ואני ממש גאה ושמח לארח ישר מלונדון את מלכה שפיגל. מלכה, לילה טוב. לילה טוב. אז קודם כל אני רוצה לשתף אותך ככה, אני מקשיב לך ככה לכל מה שאת עושה ככה הרבה הרבה שנים ו... וואלה, הגשמתי חלום ככה היום לדבר איתך ככה בשידור חי. אני שומעת אותי בהד עוד פעם, אז זה קצת, זה בסדר, אני אסתדר עם זה. כן, טוב, אז אנחנו ככה, רק נשתף את המאזינים שאנחנו ככה, את נמצאת שמה ואנחנו פה, אז ככה נסתדר עם, עם הטכנולוגיה. נסתדר. כן. אז תגידי מלכה, מתי את באה ככה, קודם כל ככה, מתי את חוזרת לישראל פה לתת את התופעות? התוכנית הבאה אני חושבת ביוני, אני מגיעה. מה שאלת על הופעות? כן, מתי את באה ככה להופיע בישראל? אני לא יכולה עוד לדבר, עוד לא סגרתי כלום, אז אני... אני מבין. אין לי שום דבר חדש להגיד, אבל כן. אז פה ככה, אני לא יודעת כמה קשר יש לך עם ישראל, אבל את יודעת, אני ככה קיבלתי המון תגובות וממש אוהבים אותך פה, את יודעת? כיף. גם את הצילומים שלך, כולם מתלהבים היום ככה, אני רואה מה הצילומים שלך שאת עושה. תודה. זה דבר חדש? לא, אני מצלמת הרבה זמן, למרות שהטכנולוגיה משתנה, אבל הצילום נשאר באותו כיוון, וזה מאוד חלק מהחיים שלי. אני אפילו לא חושבת על זה, זה פשוט קורה כל הזמן. הבנתי. אז טוב, אז בואי ככה, נתחיל ככה, אני קצת בחרתי כל מיני שירים שלך, ודווקא בחרתי להתחיל עם שיר ישראלי שלך. אוקיי. מהאלבום שלך, ראש בלטה, את רוצה ככה להגיד משהו ככה למי שלא מכיר, ככה... כן, עברו יותר מ-20 שנה מאז שעשינו את האלבום הזה, ולמרות שהוא בעברית, הוא נעשה בחול, והוא בהשפעה של מוזיקה יותר מחוץ לארץ, אבל בגלל ששרתי בעברית, אז יש השפעות כאילו מהילדות שלי אפילו, דברים ששמעתי בעברית, אז זה מין תערובת כזאת. זה תקליט שגדל במשך השנים, אנשים גילו אותו, ופתאום שמעתי שהוא נהיה מין קלט כזה, קלט פולוינג של התקליט, ו... כן, זה הפתיע אותי כשזה יצא, אז לא כל כך אולי קלטו את זה. כן, זה גם דיסק, לדעתי התקליט הזה שלך הוא מוזיקה כזאת שאפשר כל הזמן להקשיב לה, כלומר לא... על זמנית? היא נראית ממש התקנית כזאת, כלומר נורא כיף להקשיב כן, לחומרים שלך. אני אוהבת לשמוע את זה, תודה. אז אנחנו נצא לאיזה שיר ראשון ומיד נחזור. אוקיי. Thank you.
אלינו עכשיו, אנחנו מארחים בשידור חי את מלכה שפיגל. מלכה, מעניין אותי אחר כך מה תגידי על הבחירה שלי, של השירים. טוב, זה נשמע לי קצת מוזר, כי הרדיו עושה קומפרשן, איך אומרים קומפרשן? אוקיי. ואני, כשהבאס נכנס, אז הכל יורד בברולים, אז אני שומעת כאילו את זה, לא כמו שאני, אבל הבחירה של מה, של השיר? לא, כן, את יודעת, לקחתי ככה, מכל החומרים ששלח לי, ככה, לקחתי כל מיני דברים שככה קפצו לי ישר, אז ככה סתם ככה, את יודעת, מסקרן אחר כך, מה תגידי על הבחירה? זה גמור, בעטיפה שלא בוחרים את הדברים האובייס, כאילו המובן מאליו הוא, לא, בסדר. אני שומעת גם, עשינו את זה לפני הרבה שנים והטכנולוגיה השתנתה, אז אני שומעת, זה נשמע קטן כזה יחסית למה שאנחנו עושים היום, אבל כן. בואי נדבר רגע על הדיסק ששלחת לי באנגלית, זה חומרים, זה חומר חדש? זה יצא לפני שנה וחצי כזה, משהו כזה, כן. זה הכל חומר חדש. ושם ראית, שם באמת ככה, ממה שאני הקשבתי ככה, יש שם, המגוון שם הוא מאוד מאוד מעניין. תודה. נכון? זה לא, אני צריכה להגיד שזה מעניין. אם אתה אומר שזה מעניין, אז תודה. למה? כי קודם כל אני לא אובייקטיבית, וחוץ מזה להגיד על עצמי שזה מעניין, זה נשמע קצת לא נכון. זה בשביל אנשים אחרים להגיד אם זה מעניין או לא. כן, טוב. אם לא הייתי עושה, אם זה לא היה מעניין אותי, אבל כן. כן, אז אני מאוד נהניתי להקשיב שם על החומרים, ככה, ו מאוד מאוד ככה, את רוצה קצת לדבר ככה על מי השתתף איתך, או ככה על התהליך? די הרבה אנשים השתתפו, אנחנו נכנסנו קודם כל לאולפן, קולי ניומן בא לי ואני, ועשינו, ניגענו כזה בלי לתכנן, עשינו בסיסים מאוד קטנים, ועל זה בנינו שירים, ואז הזמנו הרבה אנשים לנגן, יש רשימה ארוכה, אני מקווה שאני אזכור את כולם, רונלד ליפוק מברלין, מתופף מלהקת טור קוקורות, שהוא מתופף מדהים, מצים שמנגן גיטרה עם ווייר, ג'ולי קמבל ממנצ'סטר, לון ליידי, מישראל היו אורי פרוס, גיטריס, גיל לוז, קלידים, וואו, יש עוד אנשים, אבל שכחתי, אני מנסה לחשוב, מי עוד השתתף, מי עוד השתתף. אוקיי, תאו אדו מרומא, שהוא מוזיקאי מדליק, והקלטנו אצלו באולפן. וואו, אם אני אזכר, אני אגיד אחר כך, כי לא חשבתי על זה הרבה זמן, אז ברח לי מהראש קצת. ג'וני מר, כמובן, ג'וני מר, ניגן גיטרה. ובחול את מופיעה? לפעמים, כן. הלהקה שהייתה, אז היו שני ישראלים, גיל ואורי, והמתופף מברלין, אז זה קצת מסובך לקחת את זה להופעות כל הזמן, כי כל אחד בא ממקום אחר, אבל אני מופיעה מדי פעם, כן. יפה, אז בואי אנחנו נצא ככה לעוד איזה שיר ככה שבחרתי מהדיסק החדש שלך, בסדר? אוקיי.
חזרנו. תגידי, מלכה, יש ככה סיכוי שפעם נראית את מינימל קומפקט ככה מתאחדת עוד פעם לאיזו הופעה? אין לי מושג. אין לי מושג, אני לא יכולה להגיד. את מתגעגעת לתקופה ההיא? האמת היא שבתור מוזיקאית אני מעדיפה להסתכל קדימה, אז כן, אני מתגעגעת לשותפות ולראשוניות שעשינו דברים, אבל לא יודעת אם הייתי רוצה לחזור אחורה. זה הרבה זמן עבר וכל אחד תפס כיוון אחר, וכמובן שאני מסתכלת אחורה באהבה על מה שעברנו ומה שעשינו, אבל כן, זה כל מה שאני יכולה להגיד. את יודעת שהיום נורא אופנתי פה בכל המועדונים, התחילו לחזור על כל המוזיקה של ה-New Wave של שנות ה-80 ככה, ומשמעים את מינימל קומפקט המון, כלומר... כן. האמת היא שאם אני מסתכלת על שנות ה-80, יש הרבה דברים שמאוד אני לא אוהבת לשמוע עוד פעם. היו דברים טובים וגם היו דברים לא טובים, ואני מעדיפה לא לחבר את זה לתקופה מסוימת. עשינו מה שעשינו, ו... דווקא לפעמים ההפקה הייתה יותר מדי שנות ה-80, ואז זה כאילו נשאר תקוע בזמן המסוים הזה. אני מעדיפה דברים שהם יותר על זמניים. אז אין לי יותר מדי חיבה לשנות ה-80 ולמוזיקה. אוקיי, מעניין. והשיר שלך הידוע שככה, בעצם זה השיר שככה, כולם בעצם זוכרים אותך בשיר הזה, נכון? When I Go. When I Go, כן. כן. את ככה אוהבת להקשיב לו, או שככה זה גם משהו שככה... אני לא מקשיבה לדברים ישנים בכלל, אז אני גם לא מקשיבה לזה. באמת? אם אני אקשיב, אני ארגיש, זה נשמע לי לא כך מושלם או משהו, לא יודעת. לא, זה כיף שאנשים אוהבים את זה, ובכיף שאוהבים את זה בהופעות והכל, אבל בשבילי זה עבר. עבר. טוב, אז אנחנו נצא לעוד שיר. אוקיי. Thank you.
חזרנו לשידור, אנחנו מארחים כרגע את מלכה שפיגל. מלכה, נראה לך שתחזרי עוד לעשות פעם שירים בעברית? אין לי מושג. אני חיה באנגלית, אז יותר טבעי לי לשיר באנגלית, אבל זה פרויקט מעניין לעשות משהו בעברית, כי זה מוציא ממני דברים בהשפעות ישראליות שאני אפילו לא יודעת שעוד קיימות, אבל אם הייתי שרה בעברית זה היה מוציא משהו כזה, אבל מי יודע? בינתיים הפרויקט הבא הוא EP שיוצא במאי, 4 קטעים שהקלטנו עם הלהקה שהופעתי איתה בהופעות חיות, וכן, זה יצא במאי. את עוקבת גם אחרי דברים שקורים פה בישראל? כן ולא, יש לי חברים שמשמיעים לי דברים, אבל לא כל כך, אני לא בארץ, ואפילו אם אני שומעת זה קצת קשה, כי מפה יש השפעות אחרות, ו... הרבה דברים נעשים בארץ בשביל הארץ, ואם אתה לא חי בארץ, אז קצת קשה להתחבר לזה. כלומר, בעצם מוזיקה היא לא מוזיקה לעצמה, כלומר... מוזיקה היא מוזיקה לעצמה, אם עושים אותה בשביל עצמה, ולא בשביל שזה... שיאהבו את זה במקום מסוים או לא מקום מסוים. כשעושים מוזיקה שהיא... לא עושים אותה בשביל שום מטרה, רק בשביל שעושים מוזיקה שאוהבים, אז בטח שעובד בפני עצמו, בטח. ואם עושים מוזיקה שתעבוד בשביל משהו מקומי, אז אני שומעת את זה, ואז קשה לי להתחבר לזה. אז בטח שיש מוזיקה שטובה בארץ, ואנשים שעושים מוזיקה מעבר, אם זה לישראל או לא לישראל, זה מוזיקה. אז אני מתחברת לזה. אם אתה מבין למה אני מתכוונת. לא, בטח. אני חושב שגם הדיסק שלך בעברית... הוא בעיניי הוא מאוד יוצא דופן, כלומר הוא מאוד מיוחד ושונה. תודה. טוב, זה נעשה ב-92, זה די מזמן, אבל כן. אז אנחנו נשים עוד לשיר ככה מהאלבום הזה. אוקיי.
ומלכה, מוזר לך להקשיב לזה עכשיו? מה שמוזר שדרך הסקייפ זה מגיע אליי בצורה מאוד מעוותת. אוקיי. זה נשמע כמו פטפון מקולקל, אז אני מקווה שלא כולם שומעים את זה ככה, אבל חוץ מזה לא כל כך מוזר. זה חלק ממני, אפילו שזה נעשה מזמן. אני יודע שאת יודעת, מאז שהתחלתי ככה שדיברנו והעליתי את זה לפייסבוק, אני יודע לפחות על 5 אנשים שקנו את האלבום שלך. איזה אלבום? הבלטה. וואלה? כן, כן, ראש בלטה, ככה פתאום יחסו וקנו אותו. קול. ואמרו לי, תודה רבה. כן, תודה. כן, אז את רואה, הדברים האלה ככה, זה עובד ככה, עובד. פרומושן. כן. אז מה את יכולה ככה להגיד אותך על ה... רגע, אז עכשיו את הולכת במייל לצאת עם עוד דיסק חדש נוסף למשהו? זה EP, זה דיסק קצר, וזה מבוסס על ההופעות חיות שהיינו עושים עם הלהקה האחרונה שניגנתי איתה. כן, זה יוצא במייל, וכבר מנגנים את זה ברדיו פה באנגליה, אז כן, עוד מעט ישמעו את זה גם בארץ. בדיליי. בדיליי, כן, אולי קצת בדיליי. אז את אוהבת ליצור, את עושה עוד דברים חוץ מליצור מוזיקה היום? לא, אני עושה מוזיקה מצלמת. זהו. אנחנו, יש לנו חברת תקליטים, אבל אנחנו מוציאים בעיקר דברים שלנו על החברה הזאת עכשיו. פעם היינו מוציאים עוד להקות ועוד אומנים, אבל היום זה בעיקר דברים שלנו אנחנו מוציאים. יפה, אז אנחנו נקשיב לעוד שיר ככה מהאלבום החדש שלך. אוקיי. יותר נכון, האלבום הלועזי. כן. Yeah.
שמצטרף אלינו עכשיו, אנחנו מרחים את מלכה שפיגל בשידור חי. לדעתי, השיר הזה עם האלבום שלך קיבל הכי הרבה צפיות ביוטיוב, אני צודק? כן, כי היה לו את הוידאו הכי טוב. אולי הוא גם יותר קליט מאחרים, לא יודעת. כן, שיר מאוד יפה, וככה, באמת ככה, שקשבתי לחומרים שלך, גם נכנסתי ככה ליוטיוב, וראיתי באמת שזה השיר שככה הכי בלט. אוקיי. ומה את הולכת לעשות עכשיו בחומרים החדשים? דברים שהם קליטים או פחות קליטים? האמת היא שזה חומרים שכתבתי, דברים מסוימים שיצאו מזמן, ועשינו בהופעה, ועשינו לזה עיבודים חדשים. קליטים או לא קליטים? זה עניין של שיפוט, אני לא יודעת. יש שיר מראש בלטה בביצוע חדש, והרבה יותר קליט לפי דעתי מראש בלטה. אני לא יכולה להגיד אם זה יותר קליט או לא. זה לא משהו שאני חושבת עליו כשאני עושה מוזיקה. למרות שאני אוהבת דברים קליטים ומלודים, אבל אני לא עושה דברים ואני חושבת, וואלה, צריך לעשות משהו קליט שזה יצליח או משהו. כן, ברור. לא, זה מעניין גם איך שככה, את יודעת, לפעמים איך הקהל נתפס או נדלק על משהו מסוים, ו בתור זמרת, את יודעת ככה, לפעמים זה מפתיע אותך שהקהל ככה נדלק דווקא על שיר כזה ולא שיר אחר? כן, תמיד זה מפתיע איך אנשים שומעים מוזיקה, כי אתה עושה מוזיקה ואתה לא חושב יותר מדי איך ישמעו את זה, ואז כשאתה מקבל תגובות זה תמיד מפתיע, מה אוהבים, מה לא אוהבים, או איך שומעים את זה, זה תמיד לא צפוי. זה מה שמעניין בזה. נכון, אז בואי נקשיב לעוד שיר ככה מהדיסק האחרון שלך. אוקיי.
מלכה, רציתי שתשתפי אותנו קצת, איך זה לעשות עם בן זוג מוזיקה ביחד? זה בסדר גמור. מה אני אגיד לך, אנחנו משלימים אחד את השני מבחינה מוזיקלית. קולין מאוד, יש לו הרבה ידע טכני, אז הוא עושה את כל ההקלטות ואת המיקסים, ואני יותר האינטואציה, אז אנחנו משלימים אחד את השני, אז כן, זה ממש בסדר גמור. אני יודעת שבפוטנציאל זה יכול להיות בלגן, לעבוד עם בן זוג, אבל זה עובד טוב. אצלכן המצליח. כן. יפה, אז אני רוצה להודות לך תודה רבה שככה הסכם להתארח אצלנו. בכיף. וככה לסיום, יש לך איזה מסר ככה לקהל בישראל? לא. תל אביב, העיר הכי מדליקה בעולם. ואני אוהבת לבוא לתל אביב בטח בקיץ באיזשהו זמן, וזהו. אז בואי נסכם שאת באה לתל אביב ככה, את מודיעה לי ואנחנו נערך אותך פה בשידור חי באולפן. אוקיי, אני מקווה שזה סאונד יהיה יותר טוב, דרך הסקייפ זה נשמע מעוות לגמרי. נכון. רק המוזיקה, לא הדיבור, אבל... נכון. עיקר הכוונה, את יודעת, נכון? אז אנחנו נתחיל פה להשמיע הרבה את החומרים שלך, ותודה רבה. תודה. ונתראה? כן, להתראות. לילה טוב. לילה טוב.